היי, שבוע שעבר שיתפתי את חנק שאני מתאמנת בבית, והיום אני רוצה לספר עוד קצת על הסטודיו דיגיטלי לכושר של מורן טנזמן, ואני בתוכנית מיוחדת של ההיריון, שככה מתאימה גם למישהי שלפני, התאמנה לפני ההיריון וממשיכה, או מישהי כמוני שהתחילה רק עכשיו, והיה לי מאוד חשוב להתחיל ברגוע, להתחיל כמובן עם מה שכל אחת צריכה. אני אישית רציתי לחיזוק שרירים, רק שבהיריון צריך לדעת איך להתאמן נכון, איך לנשום, באיזה שרירים להשתמש, איך לחזק את הגב, וככה התייעצתי עם מורן, היא בדיוק אמרה לי איזה תרגילים הכי טוב, יש לה הכל מוסרד, זה דיגיטלי, אז זה הכי כיף, כי אפשר להתאמן מתי שבא לי, מתי שאני יכולה, אם יש לי 5 דקות, אם יש לי שעה, אם זה בבוקר, אם זה בערב, בקיצור הכי נוח. ויש לי 2 קטנים בבית, אז אם עכשיו הייתי צריכה לצאת לחדר כושר, נראה לי הייתי מוותרת מראש. וככה יש לי את הסטודיו הדיגיטלי במחשב, בטלפון, שאני יכולה להתאמן מכל מקום. אני עכשיו הייתי בלונדון, יכלתי להתאמן כרגיל. אז זה באמת משהו שהיא לי אישית מאוד מאוד חוסק ועוזר. וגם למורן יש ככה ייעוץ של תזונה וכל דבר מה שאתן צריכות אפשר להתייעץ איתה, אז אני ממש ממש ממש